שלום, אני אילה ואני רוצה לספר לכם על משקל. משקל הינה חברה מתמחה בייצור רהיטים לתינוקות, ילדים ונוער. החברה נוסדה עוד ב-1976 בכרמיאל וצברה את המוניטין הרב שלה כחברה לייצור רהיטי תינוקות. מאז גדלה משקל והתפתחה והינה היום החברה המובילה בייצור רהיט לתינוקות, ילדים ונוער עם היקף ייצור כולל של 150 אלף פריטי רהיט לשנה. הכל כחול לבן. משקל מייצרת מגוון רחב של רהיטי ילדים. מיטות, ארונות, שולחנות כתיבה, פינות עבודה וספריות. את הרהיטים מעץ מלא אנו מייצרים מעץ בוק ממשפחת עצי האלון, שהינו חזק במיוחד, איכותי וטוב יותר מאשר עץ האורן. מכיוון שהייצור בארץ, ניתן לבחור ולהתאים את הגוון מתוך פלטת הצבעים. כהורים הקונים מוצר לילדינו, נרצה שהמוצר יהיה לא רק יפה, אלא גם איכותי ובעיקר בטיחותי. משקל כחברה שמייצרת מוצרים לתינוקות, שמה דגש רב על עמידה בתקני הבטיחות ואיכות הסביבה המחמירים ביותר. כידוע, בצבעים סטנדרטיים קיימים כימיקלים רעילים הנפלטים לאורך זמן לאחר הצביעה. לכן, משקל מקפידה להשתמש בצבע האקו-פיינט, צבע המבוסס על מינרלים מהטבע. ליין המזרונים הייחודי של משקל שפותח בשיתוף המינח הינו איכותי, בטוח לשימוש ומכיל מעקבי בעירה תואמי דרישות התקן המחמירות ביותר. אנו במשקל עומדים לרשותכם בשמונה סניפים בפריסה ארצית, בחנויות מגוון של מוצרים הנותנים מענה לכל כיס. העובדים בחנויות הינם בעלי הכשרה וניסיון בעיצוב פנים וישמחו לסייע לכם להגשים את החלומות שלכם ושל ילדכם. בואו בשמחה.